איך מדרגים יהלומים? אז בזהב זה פשוט. בזהב עושים בדיקה כימית, רואים כמה אחוזי זהב יש בתכשיט, אם זה 14K או 18K, ואז מחשבים את העלות. אבל האם אפשר לעשות בדיקה כימית ליהלומים? התשובה היא לא. אז איך מדרגים? אז המכון הגמולוגיה האמריקאי, ה-GIA, המציא בשנות ה-50 של המאה הקודמת שיטת דירוג הנקראת 4C. C, כמו האות C באנגלית. כל C מגדיר מאפיין אחר של היהלום, והם color, צבע, clarity, ניקיון, cut grade, חיתוך, carat weight, משקל. הסבר הכל C בסרטונים הבאים. אם תרצו לשמוע עוד על זהב, יהלומים ותכשיטים, עקבו אחריי. שמי דיוויד שוט, גוטה תכשיטי יהלומים, כי יהלומים קונים מיהלומן.